שמי בשם אחי יעקב, אחותי עדנה, ואמא כאן כמובן, רוצים להודות לכולכם. אנחנו רוצים להודות לכולכם שהגעתם לחגוג איתנו, להשתתף בחגיגות יום הולדת 80 של אמא, שאומנם היא בת 80, אבל בנפש היא באמת צעירה כמו בת 40. טוב, אז אמא נולדה באיסטנבול היום לפני 80 שנה בדיוק, ב6 לאפריל. הרבה ככה לפני כל הבלגן שלנו בטורקיה וארדואן. אמא מאוד אוהבת את טורקיה. שומעים אותי? היא ביקרה באמת הרבה פעמים בטורקיה, מאוד אוהבת את האוכל הטורקי. את אביקס והאורז, השווארמה, פסוליה, ממולאים, באמת כל האגר אוכל טורקי. אפילו את הכינוחים, את הסחלב, הבקלאוות, כל מה שיש פיסטוקים, כמו שאמא אומרת פוסטוקים. אז באמת אמא מכינה באמת אוכל מדהים. מי שלא טעם את הבורקס שלה באמת הפסיד משהו חבל על הזמן. באמת הבורקיטוס הכי טעימים שיש. עכשיו אמא כמו לכל טורקיה אוהבת לדבר ולדבר, אוהבת מאוד מאוד לדבר מי שלא יודע. כל היום ככה, או שהיא מדברת בטלפון או בפלאפון. או שהיא נמצאת עם החבר'ה שלה של הפרלמנט בגרנד קניון, מי שלא יודע, או בגרנד חיפה, או שמשחקת ככה בקזינו, בפוקר, בטקסס הולדם, או שאפשר למצוא אותה הרבה במאנו, מי ש... כמו שאתם יודעים. עכשיו אמא, יש לה קול גבוה, מי שלא יודע. עכשיו כל מקום שאתם מגיעים, אתם יכולים לדעת שוויקטוריה נמצאת, מזהים את הקול שלה מקילומטרים. אבל כמו שהיא אומרת, אני לא צועקת, זה הקול שלי. אמא מאוד מילדות אוהבת לשיר ולרקוד, מאוד אוהבת ריקודי עם. באמת היא ואבא, אין מקום שהם לא היו רוקדים. התחילו בבית רוטשילד, בספורטן, בבית הלוחם, באמת איפה לא, בכל הזדמנות, והם גם דוחפים היום את הילדים והנכדים, לכו תרקדו ריקודי עם, לכו תרקדו ריקודי עם. עכשיו גם מגיל מאוד צעיר אמא אוהבת לנגן, נגנת בחליל, באקורדיון. לאחרונה מי שלא יודע גם התחילה בשיעורי פסנתר, וזה לא פלא שהיא גידלה ככה דורות של ילדים ככה, במשך 20 שנה היא עבדה סייעת בגנים. יש דוגמה. יש פה דוגמה לניר שבאמת עבר דרכה. ככה בשבועות האחרונים עשינו ככה תחקיר על אמא, כי כולם באמת מכירים אותה וזה, אבל אמרנו, אנחנו רוצים ככה לחקור לעומק, אולי יש משהו שאנחנו לא יודעים ולא גילינו, ככה עשינו ככה תחקיר קצת יותר רציני, סרטון שידור חוקר. אז התחלנו בבית של ויקטוריה. קודם כל שנכנסים אליה הביתה, היא ככה מאוד חשדנית, יש לה עינית ככה דיגיטלית עם מצלמה. זה הדבר ראשון, אתה יכול לדפוק ככה בדלת, דופק, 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 ככה שעה עד שהיא, קודם כל עד שהיא עונה, למה היא לא כל כך שומעת הכי טוב, מי שעוד לא יודע. אז אתה באמת יכול לדפוק שם איזה רבע שעה עד שהיא תענה לך. עכשיו, אחרי שהיא כבר שומעת שיש מישהו בדלת, אתה עובר תחקיר ככה שלא יבייש את ה-FBI. קודם כל היא ככה פותחת את יש לה את המנעול למטה הרגיל, אחר כך פותחת, יש למעלה, יש לה מנעול כספת כזה. אחרי זה היא ככה פותחת את החרית של הדלת, מי זה, מי זה, ככה, לא רואים, ותדליק את האור. לא שומעים. ואז אחרי זה נכנס, אתה מרגיש שאתה נמצא במועדון, למה הטלוויזיה על 100. חושב שאתה נמצא במסיבה.
עכשיו אני אומר לה, אמא, אני חושב שאת צריכה מכשיר שמיעה, היום יש פתרונות ממש טובים, לא רואים את זה, לא כלום. אבל אני שומעת מצוין. עכשיו, כשאתה מתקשר לאמא, יש סיכוי מאוד נמוך שהיא תענה לך בפעם הראשונה, למה היא לא שומעת את הצלצול, או שהוא בתיק שלה, בחדר השני, או שהוא נמצא, או שהיא לא לקחה אותו איתה. אבל גם אחרי שהיא שומעת, אז באמת מתחילה, הלו, למה לא שומעים? למה לא שומעים? אני מניח שכולם פה מכירים את הקטע הזה. אפילו כשהיה לאבא מטפל, נגיד היא הייתה מבקשת ממנו שיעזור במשהו וזה, אז הוא היה עונה לה, yes, מדאם. אז היא אומרת לו, לא סמדר, קוראים לי ויקי. אז הוא אומר לה, yes, מדאם. לא סמדר, ויקי, אתה צורח עליו, אבל היא שומעת מצוין. אז אמא באמת אוהבת שהכל צבעוני, היא אוהבת המון צבעים, יש לה גם מונחים מיוחדים לצבעים, ורוד בונבון וכל מיני מונחים שיש רק לוויקי. ובכלל היא אוהבת באמת כל צבעי הקשת. כשנכנסים לבית שלה, אפשר לראות שיש חמסה בצבע טורקיז. ממשיכים, רואים שהכיסאות של הפינת אוכל בצבע טורקיז, הבגדים שלה בצבע טורקיז, המכנסיים, החולצה. ראתה את שמואל עם עיניים כחולות, אמרה אני לוקחת. ובאמת, ויקי משתמשת כל כך הרבה בצבע טורקיז, שאם אתה עושה חיפוש בגוגל, אתה רואה ישר תמונה שלה. טורקיז. עכשיו ויקי בסלון יש לה שפה כזאת, קורסה של דוקטור גר, כמו ככה המלכה ויקטוריה, כמו מלכת אנגליה, היא רואה ככה את הסדרות שהיא אוהבת, את החדשות, האח הגדול, ערוץ השעשועונים וכל מה שהיא אוהבת ככה בכיף. עכשיו אמא מאוד אוהבת גם לקנות אוכל, כשהיא קונה את האוכל, תמיד שמה אותו במקרר. עכשיו בבית אתה הולך ככה לחדר של המחשב, פתאום רואה עוד מקרר, ואחרי כמה דקות עולה עוד מקרר, ואתה אומר, מה קורה? מה היא שמה בכל המקררים האלה? מלא קשקבל. אמא במקרה שמעה שיש מבצע בסופר ספיר, אז הלכה ככה, רוקנה להם את כל המדפים, לא השאירה גרגר. השבוע היה כותרת בחיפה והקריות, שאישה חיסלה את כל הגבינות קשקבל בטירת הכרמל. ויקי אמרה בתגובה שהנכדים והילדים לא היו רעבים. עכשיו, הלכתי לבדוק את זה, הלכתי לסופר ספיר, הסתכלתי באמת, המדפים ככה היו ריקים, והייתה מישהי שמה, הייתה מישהי ככה שאמרה לי שאישה בקומה 21 ככה חיסלה את כל המלאי קשקבל. זהו, כשאמא עושה קניות, גם בסופר ספיר שם, מי שראה אותה בוחרת משהו מדהים, היא בוחרת אחד ככה בפינצטה. היא כאילו מסתכלת, עושה להם סריקת רנטגן עד שהיא מחליטה שהיא קונה מלפפון או עגבניה, וגם אחר כך שהיא עושה את הסלט היא זורקת חצי מהמלפפון, חצי מהעגבניה. אבל באמת אמא שהיא מארחת זה באמת מכל הלב, מי שיצא לו ככה, תמיד היא מפנקת ככה, אם זה להתחיל במרק חריף, דגים חריפים, פרגיות ככה וחריפים, תפוחי אדמה חריף, הכל ככה חריף ככה, מפנקת גם בהמון סלטים, קינוחים, פיצוחים, לצאת רעבים בוויקטוריה אתם לא תצאו. עכשיו במטבח, מי שלא שם לב, כמו שאתם רואים בתמונה, אמא ככה לא מאמינה בפחים, היא לוקחת שקית זבל קטנה, ממלאת אותה, קושרת. ממלאת עוד שקית, קושרת לראשונה, ממלאת עוד שקית, קושרת. ככה עד שהיא ממלאת עגלה וזורקת את זה ככה הכל ביחד. אבל באמת אמא מאוד מאוד אוהבת סדר וניקיון, היא חולת ניקיון מי שלא יודע. הבית שלה תמיד מסודר כמו מוזיאון, יודעת כל דבר מי נגע ומה נגע, כל הזמן אומרת לא לגעת עם ידיים רטובות, לא לגעת עם ידיים משומנות. אם מישהו נוגע, ישר עושה איזה תחקיר ככה כמו גשש בלש ולוקחת טביעות אצבע ופותחת איזה מעבדה פורנזית לבדוק מה ומי נגע. עכשיו לאמא יש לוז שבועי די מסודר, תמיד בראשון אני לא עובד, אנחנו ככה עושים סיורים בגרנד קניון. תמיד כשאני מגיע היא ככה
טוחנת אותי, אתה לא התגלחת, למה החולצה שלך מקומטת, למה זה, פה, בוא אני אקנה לך מכנסיים, בוא נקנה חולצה, בוא נקנה נעליים, ככה, תמיד אנחנו... ואז אחרי שהיא מבקרת אותי, אנחנו עושים ביקורות במסעדות. אני חושב שאין מסעדה בגרנד קניון ובטירת הכרמל שלא עברנו עליה. יכולים לראות פה, יש באמת מקבץ ככה יפה. ובאמת אנחנו ככה מבלים ככה את ימי ראשון. ימי שני, בדרך כלל אמא נפגשת עם החברות של הפוקר. ככה הן נפגשות בקבוצה, ככה כל פעם במקום אחר. ימי שלישי גם בגרנד קניון ככה עם כל הפמליה שלה, כל הפרלמנט ככה נפגשים ומדסקסים. וככה ימי רביעי יש מנקה, זה לאט לאט ככה יש לה לוז שבועי ומעבירה את כל השבוע. עכשיו אמא תמיד אהבה לטייל, תמיד גם עם אבא ככה היו מטיילים, ואני חושב שאין מקום בעולם שהם לא טיילו. מתאילנד ועד לארצות הברית וקנדה, באמת עשו סבב מאוד מאוד מרשים. טיילו באמת יוון, קפריסין, בולגריה, ארצות הברית, קנדה, רומא, תאילנד ואיפה לא. עכשיו, שאמא מתארגנת לנסיעה זה כבר פרויקט רציני. היא צריכה 3 שבועות ככה להתארגן מראש. לוקח לה ככה, קודם כל לפתוח את המזוודה, להכין מים, להחליט מה היא לוקחת, איזה בגדים, לעשות כביסה, לעשות רשימות, ככה לאט לאט ובטוח. עכשיו, קשה קצת לאמא ללכת בגלל הכאבים בברכיים, אז לאחרונה היא התחילה להיות ככה מנויה קבועה במנו ספנות. אני חושב שאמא נסעה לפחות 20 פעם במנו, כי היא מאוד באמת אוהבת גם את הקזינו שיש שם, ובאמת אני חושב שאין קזינו שהיא לא ביקרה ככה בניקוסיה, בלימסול, בלארמה, באמת כל קזינו שהיא נמצאת יש תמונה ככה עם השם שלה. קץ. הגיעה לעלות לאונייה של מנו, אז קודם כל יש את החבר'ה שם שעוזרים לה עם העגלה, אם אתם מכירים, תמיד רבים מי ייקח את ויקי. למה? היא משאירה להם טיפ נדיב, רבים עליה מי ייקח אותה, מי יעזור לה. עכשיו, היא צריכה, בגלל שהיא לקוחה VIP, יש לה כבר חדר קבוע באונייה כמו שאתם רואים. זה החדר הכי קרוב לקזינו. למה? היא לא רוצה לפספס שום רגע. עכשיו, כשהיא עוברת כבר את הבדיקות ועולה לאונייה, מה הדבר הראשון שהיא עושה? הולכת לחדר אוכל, ככה, לא לפספס את הארוחת צהריים. עכשיו, בגלל שבקזינו מכורים שם, כולם באמת מכורים, רבים שם אנשים על המקומות, מי שיודע, אין מקום. אז קודם כל ויקי, בשביל לא לקום, תמיד מכינה לה סנדוויץ' קטן עם קשקבל, בשביל שלא תצטרך ללכת לחדר אוכל, בשביל שלא תקום ויקחו לה את המקום. הזמן היחיד שהיא באמת קמה מהכיסא שלה, זה רק אם היא צריכה ללכת לשירותים, ובגלל זה החדר הכי קרוב שיש, והיא ישר חוזרת. עכשיו, כשוויקי מגיעה לקזינו, בגלל שהיא לקוחה VIP, יש שם ישר את הג'ינג'י שמביא לה $300 ככה לספתח. הוא מאוד קשוח, אבל עם ויקי אין לו ברירה. לקוחות VIP נותנים להזמין את כל השתייה וזה, אז אמא דואגת ככה לפנק את כל מי שיושב בשולחן, מזמינה לכולם ככה שיתפנקו. עכשיו, כל פעם שהיא משחקת, כל הדילרים מכירים אותה בשם שלה. אני הייתי שם באונייה, זה משהו מדהים. ובאמת בנטפליקס עלו עכשיו על קטע, הולכים לעשות סדרה על ויקי, הלוחשת לדילרים. לא, אבל זה משהו מדהים, יש לה שיטה. ויקי היא באה פשוט לדילרים, היא אומרת להם, תביא לי קנטה, תביא לי קנט פלאש, תביא לי זה. עכשיו אם הם לא מביאים לה, היא קמה ועוברת שולחן, יש לה שיטה ממש טובה. עכשיו, תמיד שהיא מרוויחה, גם היא מרוויחה $20 או $500, נותנת צעקה, כאילו היא זכתה עכשיו, והרי לה מפעל הפיס התקשרה אליה. עכשיו, אני עשיתי בלימודי תואר ראשון ושני, עשיתי כמה קורסים בסטטיסטיקה, זה משהו מדהים. תמיד בסטטיסטיקה בקזינו קשה להרוויח, אבל אם איכשהו הצליחה לשבור את הסטטיסטיקה, ואיכשהו באמת היא מצליחה כל פעם ככה לעקוץ אותם ולקחת להם גם לחסות את הטיול, את ההוצאות, וגם את הקניות של הקשקבל בדרך.
עכשיו, שיש אונייה, כמו שאתם רואים, שוויקי יוצרת ככה יורדים מהאונייה, כולם הולכים לטייל, הולכים לראות מקומות וזה. את ויקי מעניין 3 דברים. מעניין אותה, קודם כל, כי טעונה פוטו, אוהבת לעשות תמונות. מעניין אותה איפה נמצא הקזינו הכי קרוב, ואיפה אפשר לקנות קשקבל. נראה לי אוהבת מה זה גבינה. פה כשאמא הייתה קצת יותר צעירה, הייתה רזה וחטופה, ועם השנים לאמא יש קצת משקל עודף, והיא מנסה להוריד ככה כבר תקופה ארוכה. ככה היא עולה, יורדת. יש לה כאבים ברגליים, ובאמת היא ניסתה ככה המון טיפולים, משחות רפואיות, משחות קסם, כל מיני זריקות, שאיבות דם. במקביל היא גם קנתה את כל הכדורי ההרזיה בשוק, עשתה דיאטות, שומרי משקל ומה לא. מנסה כל הזמן להקפיד ככה על תזונה, לוקחת כל יום 10 אגוזים, 10 פוסטוקים, בולטוקים. ולאחרונה התחילה בזריקות הרזיה. והבעיה שהיא תמיד משלבת אחרי ההרזיה קצת ופלים וקריאות חלבה ושוקולדים. עכשיו, בגלל שקשה לאמא ללכת, והחלום שלה תמיד היה ככה לנהוג, להוציא רישיון נהיגה, אבל אף פעם לא ניסתה, אז באמת עברה לקלנועית. לא סתם קלנועית, המרצדס של הקלנועיות, קלנועית ככה מתקפלת, קלנועית חשמלית ככה, ובאמת היא עושה ככה סיבובי דאווין בשכונה, בקניונים, רק שבמעלית בדרך כלל במקום לנסוע אחורה נוסעת קדימה. במקום לוקחת רוורס בחנויות עד שהיא לא מורידה את כל הסטנדים, היא לא עוצרת. עד שהיא לא שומעת בום, אני כבר לקחתי את הקלנועית 3 פעמים לתיקון. לא, אבל מי שלא הבין, ויקי אישה מאוד מאוד מיוחדת. ויקי נכנסה לספר השיאים של גינס בשתי קטגוריות. קטגוריה הראשונה זה האישה שפיתחה הכי הרבה תמונות בעולם. אמא אוהבת להצטלם, מי שלא ראה פה היום, אמא אוהבת להצטלם ולפתח, לחלק לכולם תמונות. ובאמת, יש לה בבית 80 אלבומים, יש אלבום אחד לכל שנה. אלבום מפוצץ, הארון מפוצץ. ויקי בתגובה אומרת, חשוב שיהיה תמונות למזכרת. הקטגוריה השנייה זה האישה שאוכלת הכי הרבה חריף בעולם. אמא אוהבת תמיד להכין אוכל חריף. קודם כל היא בודקת שיש מלאי חריף, ורק אז היא מתחילה לבשל. מבשלת ושמה חריף בכמויות נדיבות עד שיצא לך עשן מהאוזניים. ויקי בתגובה תמיד אומרת, אם האוכל לא חריף, הוא לא טעים. עכשיו, אמא אוהבת גם בגדים. בילדותה היה מחסור וזה, היום היא ככה מפצה על כך בגדול. כל המוחות בהדר בקניונים מתקשרים להודיע לה שמגיעות סחורות. הארונות, אם אתה פותח את הארונות בבית, נופל עליך ככה מצבור סוודרים, בגדים ונעליים. ברשתות החנויות בקניונים אמא ככה תמיד אוהבת לברר על הנחה. אם לא, תקרא למנהל. אם חסר מידע, תביאו לי מהמחסן. אני לפעמים מנסה לקנות, זה משופשף, זה ישן, זה עובדים על הצעירים. אני הייתי תופרת, אני יודע. עכשיו, בגלל שאמא עלתה במשקל, יש לה את ויולטה, שהיא הולכת להרחיב אצלה את הבגדים, ויולט. אבל עכשיו שאמא התחילה עם הזריקות הרזיה, אז עכשיו היא הולכת אליה עוד פעם בשביל להקטין את הבגדים בחזרה. זהו, נקודה אחרונה על אמא, באמת מי שמכיר אותה יודע כמה היא אוהבת לפנק את המשפחה, כמה המשפחה חשובה לה. ככה היא מפנקת מכל הלב. תמיד שהנכדים באים, מעמיסה ככה במתנות, בכסף, בדמי כיס. תמיד ככה לארג'ית ולא עושה חשבון. חשוב לה, משפחה מאוד חשובה לה, הנכדים כל יום לדבר איתם, לדעת מה קורה איתם, מה חדש. וזהו, אמא היקרה, אני באמת רוצה לאחל לך בריאות. תודה רבה על כל מה שאת בשבילנו, על הלב הרחב, הפינוק, הנתינה האינסופית, שנזכה לחגוג עוד המון שנים בריאות ומאושרות. בשמי, בשם יעקב ואמא, מאחלים לך המון מזל טוב, אוהבים אותך.
שתהיי בריאה ויתגשמו כל החלומות שלך. יש לנו